למה? יש לך איזה 20-30 רבנים שיצילו אותך מגיענו. גם רוב הרבנים, שימו לב, לא רוב, הרבה, מלשון רוב, שחולקים על הרב עובדיה, אתה יודע מה יופי? זה מהספרים של הרב עובדיה. הם לוקחים את החומר, מי שקצת מכיר בספרים, יודע, כן? הם לוקחים, כאילו לא אומרים שזהו, כאילו. הם ראו את זה, כן? ראו את זה, כן. הוא פתח עכשיו בדיוק את דבבי העמודים. כן, יש לו בבית, בספרייה, דבבי העמודים. כן, יש לו את זה, לאט הסבירות שבת. חבר'ה, מי יכול לעשות? אז אם הרב עובדיה אומר, לא! זה לא. אתם זוכרים את הסיפור עם הרב צבי, עם הרב צבי, הרב צבי פסח פרנק, עם אותה אישה, הרבנית שטרן, אשתו של הרב שטרן, הרב שטרן הוא רב ירושלים, וגם יש לו קהילה בטירת הכרמל. שהרבנית שטרן, יום אחד דפקה לה איזה זקנה אחת בוכרית, ביום שישי, ביקשה משהו לאכול. הרבנית שטרן ראתה שבוכרית מבקשת לאכול, היא הבינה שצריכים להביא לה לאכול. כי אם לא, משהו כאן יאכל. עדיף לתת מאשר יילקח. הביאה לה... עכשיו גם הרבנית שטרן גם לא היה להם הרבה כסף אז. אברכים צעירים. אז היא אמרה גם, הביאה לה עוף. ליל שבת, הרב שטרן מספר, זה ספר שנקרא רבנו. לא רבנו, רבנו מרן. ככה גדול עושה לו. רבנו זה הרב שטרית. ספר שנקרא מרן. הוא מספר את זה שם. כן, נכון, מרן זה הרב שטרן ורבנו זה שיטר, אני לא יודע, נכון? יש פה ספרדים, תקנו אותי? סגור. רבותיי, הוא כותב הרב שטרן וזה סיפור שאשכנזי מספר. זה בטוח אמיתי. ספרדי גם זה אמיתי, הוא חלום את זה, זה נחמד, זה חלום אמיתי. אין סוף להזיות, יש חלומות שהם אמיתיים. כן, תגידי פעם איזה... בחור אחד הגיע לאמצע הסדר ב-12 בצהריים, אני משגיח, נו. גם בשעון שלי, גם פה. מי חיתיתי? אמר לו, לא, אבל זה בגללך, אתה אתמול דיברת, נתת שמוס, נתת ועד. אמר, מה קשור לוועד? זאת אומרת, אתה אמרת, בחור, אסור לו לוותר על החלומות שלו. אסור לבחור לוותר על החלומות שלו. כמה חלומות חלמתי עד עכשיו? זה ועד מפורש. לא רואה לי תגובה אפילו. אתה אפילו לא מטומטם. עכשיו הרבה יצא, אז סימן, יש ספר ספרדי, אותו סיפור, ספר ספרדי, ספר אשכנזי. שהרב עובדיה נעלם בהפגזות בירושלים, נעלם, הוא לשם בית מדרש ולא מצאו אותו. אז כאילו אומרים שהאבא של הרב מאוד מאוד כעס, ואז הגאון מטפליק אמר לאבא שלו, אל תכעס. אז תראו איך סיפרו את זה בספר האשכנזי. ואביו של מרן, הרב עובדיה, זה בעצם ספר על הרב אוזנר בכלל, הספר הזה, ושם חלק בספר על הרב אוזנר, רב רבנן, על הגאון מטפליק. הגאון מטפליק הוא היה רב רבנן, הוא היה רב של כל הרבנים, של אברי הוראה. והוא הכשיר להוראה את הרב אוזנר, וגם את מרן הרב עובדיה, את מרן הרב אוזנר, הרבה רבנים גדולים עברו דרך הרב מטפליק. טוב. עכשיו כתוב שהסיפור עם הרב עובדיה, שהרב עובדיה נעלם בהפגזות, ואבא שלו חיפש אחריו, ואז כתוב בעדינות אשכנזית, ואביו כעס נורא. ורצה לחנכו כראוי. עד כאן ספר... ואז אמר לו הרב מטפליק, לא כדאי, בעדינות. ועכשיו תשמעו את הסיפור. בספר ספרדי. ומרן עלם, והסבב של אביו עלו גם גדו. וירצה אביו להכות אותו מכות נמרסות. בלי בושה. להכות אותו מכות נמרצות, והגאון מטפליק גם, אין בעיה, תפרק אותו, רק לא בראש. כי זה הראש שצריך להעמיד את עם ישראל, מחילה. תפרק אותו בגוף, בידיים, טרח טרח טרח, ברגליים, טרח, נננאי, נה, כמו הגננת. אתה בא לספר סיפור לרב עובדיה, אני מדבר לשון הרע על אבא של הרב עובדיה. האשכנזים יודעים לעמוד, רצה לחנך אותו כראוי. שיעור כראוי, אתה לא יהיה כזה, בפי בריסק זה קבעי צד. כן.
פעם הרב יצחק יוסף דיבר על זה. הוא אומר, מדברים על הסבא שרצה לו לקחת את אבא לעבוד, לעבוד בירקות. הוא אומר, רבותיי, הוא לא היה איזה אמרץ, הוא היה מתחכם גם הוא היה. היה צריך עזרה בפרנסה, כאילו. פתאום סיפר סיפור על הרובטיה, כאילו כמה זה, ולשון על אבא. טוב, קיצור, איש צדיק, רבי יעקב. זכה לבן כמו מרן. עד כאן. אז הרבי שטרן נתן לעוף לרבנית הבוכרית. מגיע הרב שטרן בליל שבס, שור לו מלאכר, רואה את הרבנית כולה חיוורת, אומר לו, ווסים תריך צנח צנח צנח, שקית חלב, הנה תראה מה קרה. אומרת לו, הגיע לפה בוכרית, אומר, בסדר, עד עכשיו את בהלם, בסדר, 10 דקות, חי רבע שעה. השראה שיש פה זה משהו מדהים. אמרה לו, לא, אני מסופקת ואני כמעט בטוחה ב-100% שהבשר הזה שהבאתי לה זה בשר שהוא לא מלוח. היום יש אנשים אחד לא יודעים מה אני רוצה, כן, היום כולם קונים כבר הכל אחרי מליחה. אבל פעם היו מולכים בפועל, בבית. וואי, הרב שטרן לא יודע מה לעשות, הלך לאן, חיפש היתרים, לא מצא היתרים, הלך הרב פרנק. הרב פרנק אמר לו, שמע, היא לא מוצא היתר, חשב, לא מוצא היתר, אבל הלך לרב עובדיה. שהרב עובדיה היה כביכול תלמיד של הרב פרנק, כן, הרב עובדיה אמר שהוא הרים אותו למעלה והוא פרגן לו וכולי. ידוע שפעם אחת הרב עובדיה הגיע לרב פרנק והרב פרנק נעמד לכבודו. אמרו לו, הרב פרנק, מה אתה קם לפרנק? אמר להם הרב פרנק, אני קם לפרנק, כי הפרנק הזה יהיה המשיב של הדור, ככה אמר להם. לא סתם, רבותיי, תקשיבו טוב. כן, אתם מכירים את זה, זה ראשי אחד, עלה לשמיים. אמרו לו, טוב. שאלה ראשונה בשמיים, קבעת הייתי מלטיר, פלפלת בחומה, יאה, אני אגיד לכם משהו. יש רמב״ם, מוקשה מאוד. כותב הרמב״ם שאסור לרצוח. שאלה אתה גורס את זה. שאסור, הרי הכל אסור. מחיתית אלעתם, לחייך מותר. יכול להיות שלרצוח, התחיל פלפל ברמב״ם, ואז הרמב״ם דופק לו בגב. אמר לו, חביבי, זה לא הפשט ברמב״ם. מי כבודו? אמר לו, אני רבי משה בן מימון. אמר, ספרדי, מה כבר פרנק מבין ברמב״ם? זה בדיחה, אבל שזה המון מסר. רבותיי, שימו לב טוב. בקיצור, הלך לרב פרנק, אמר לו, אין לי יותר. לא מוצא יותר. היחיד שיכול להתיר לך מזה, לך לרב עובדיה. הלך לרב עובדיה, הרב עובדיה ישב באמצע הסעודה, יושב, חושב, חושב, עלה לסולם, פתח איזה ספר אחד, אמר לו, אם זה היה ספק, אדם שהתבשל, מחלוקת בין התוספות לבין הרמב״ם, התוספות הרמב״ם לרש"י, האם דם שהתבשל הוא דרבנן או דאורייתא, דעת רוב הראשונים, דם שהתבשל הוא דרבנן. אז הוא אומר לזה ספק, היא לא בטוחה אם היא מלכה או לא מלכה, ספק דרבנן, לכולה. אבל כאן זה קרוב לוודאי בוודאי, שהיא אומרת, אין, 100% לא מלכתי את זה, וזה כבר בסיר. וזה בוכרי. זה גם סניף. וגם לא בטל, כן, בסדר, חנן, לגבי חנן, זה לא ברור, חנן, כן, זה מחלוקת רבנו אפרים ורבנו תם לגבי החנן פה. האם רק בבשר בחלב, דעת רבנו אפרים בסימן צדיק ב' שרק בבשר בחלב אומרים חנן, לא בשאר האיסורים, וככה פוסק מרן. ובוכרים פוסקים לפי מרן, בפרט שזה שורך תבוח לפניך. חנן, חנן זה חתיכה נעשית נבלה. זהו, זה חנן. חתיכה, חנן, מה זה חנן? אתה אומר בחנן, אני אסביר לך מה זה חנן? יש לי קציצה. קציצה שהיא בדץ. ועל הקציצה הזאת נפל לי טיפת חלב. תסתכלו בשולחן, בחולין דף ק"ח. משנה מתחילה טיפת חלב, זה גם רמז. ק"ח ראשי תיבות קופת חולים. ויש שם משנה טיפת חלב, ככה אני זוכר את זה. טיפת חלב נפלה לקציצה, תקשיבו טוב. אם חלב נפל לצ'ונט, אם נפל טיפת חלב לצ'ונט, כמה צריך לבטל אותו? 60. אם חלב נפל לתוך קציצה, ואין 60 בקציצה, והקציצה הזאת, יא ורדי, איזה קציצה, היא נפלה לתוך צ'ונט, האם צריך 60 כנגד כל הקציצה,
או כנגד הטיפת חלב. זה היסוד, חתיכה נעשית נבלה. אני אומר שלא רק הטיפת חלב, היא פה הנקודה, אלא כל הקציצה נעשית נבלה. זה פשוט חתיכה נעשית נבלה. אני עבדתי איזה פעם לחילונים, הסמדתי להם, אמרתי, איך זה יכול להיות? אחר כך. אולי צריכו להבין את זה. טוב, שיר הלאה. לא, זה לא משהו מסובך, זה משהו פשוט, זה שתהיה משהו בהשכלה. הלאה, הלאה! חסר להם בגדורס. טוב! מה יש בהרפה לסוף? כן, ועכשיו, כן, כבר ימני את זה. טוב, רבו איסה! מה עושים? הרובדי אומר, אני זה, אין יותר. ואמר לו, הרב פרנק אמר לו, שאם הרב עובדיה לא מוצא יותר, תדע לך שאין כזה יותר בחיים. מה עושים? מה עושים? אז הוא שאל את הרב עובדיה, מה אני עושה עכשיו? אמר לו, אתה צריך ללכת לשכונת הבוכרים. בית בית, בוכרי בוכרי, שן שן. לראות מה קורה. לראות מה קורה פה, להזהיר את הסקנה הזאת שקיבלה את העוף, בתקווה שהעוף עדיין לא יתעופף לכיוון הימני של המאיים. הנה רבו איסה, יא יא יא, הוא בא לצאת, הרבה אומר, היי רבי שטרן, לאן אתה הולך? אומר לו, לא, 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 אומר, כבודו, בוז בוז, מי הסתכל עליך שם? זה בוחרים, יאכלו אותך, אני אבוא. ואז הם יראו את הגלימה. והם יגידו שהרובדיה נמצא שם ויהיה רעש, ואז ככה נו, בגלל הרעש, הם מכירים אותי, נאכל יותר מהר. ואתה תתפלל שנעשה את זה מהר, כי יש לי שיעור שאני חייב למסור שיעור בליל שבת. הרובדיה, סתם, הרב סגר ברמתי, סיפור הזה אמיתי. יש סיפורים שהם לא אמיתיים. לפעמים אני אמרה מחברים, חברי זמננו, כל מיני מחברים, לפני 200 שעות, 250 שעות, כתבו ספר. לפני 7 שנים היית חילוני, היית מחלל שבת. כותב סיפורים על מרן, רבותיי, אני הבן של מרן, לא היה. אולי יש עוד מרן. הוא אומר, סברים סברים על אבא, לא היה. הפעם אחת שבת דבר, הוא אומר, מה קרה, מה שקרה, אמר למרן, שקרן. הוא חי בבית של הרב, הוא אומר, הרב נהג להניג לראות חנוכה על החלון ההוא. הוא אומר, אני הייתי בבית, אולי לא שמת לב. מה לא עושה את זה? טוב, תגיד את זה רבו איסאי, איזה גדלות של מורה הוראה של מנהיג דור. הוא לוקח אחריות על איסור דרבנן של איזו זקנה אחת בוכרי שלא קשור אליו. יכול להגיד לרב שטרן, מה שבישלת, כאילו, מאוד אוהב אותך. כן, אם זה אשכנזים, כאילו, בקלאסה. קלאסה, זה לא רע, אני גם הייתי עושה ככה, כמו אשכנזים. יש כוח, יש לי הרבה הצלחה, אני בטוח, שבזכות זה שאתה הולך עכשיו ומחפש אותה, לחפש בוכרים, זה דבר גדול מאוד. הרבה נושאים. הרבה, כן, בעת ההיא אחפש את הבוכרים בנרות, אה? איך? כן, אחרי תיכנס, לא אריר, להוציא משם, וואי, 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 וואי. איי, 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 זה מוציא וזה מוציא, כן. השבת היה מעניין עם הרב זעיד, חבר'ה. בקיצור, כן, שייך הלאה, כן, לא קיבלתי אישור. בקיצור, כן. הוא בא עם דפים, יעניים, צחוקים בשבת חבל על הזמן. טוב, בעזרת השם יתברך, יש עוד. רבו איסאי, שימו לב טוב. והנה, דופקים בדלתות, סליחה, את בוכרי. בשר יש לה, שאלה, סליחה, זה לא אז. אז, סליחה, את בוכרי. בזה, בטח. ועד שנהיה הרעש, ואז הרב אמר, רבותיי, היהודי הזה, הרב שטרן, שמשמרים וחיו, הוא ידיד נפשי, פאק, כמו שכבר הימים, סקקה, מחבר חיבורים בהלכה, פאק, הרב שטרן אמר, יו, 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 יו. יהיה כזה, מה אתה אומר? כן, אני! אמר לה, גברת, האוכל הזה אסור לאכול. מה? אחד הם, לא, זה למחר, זה בעושבו. וואי, וואי, הרב הבין, אמר הרב שטרן, תקרא תהילים.
יושב בסדר עליון. רבותיי, אמר לרב, אנחנו נדאג להביא לכם אוכל. הם דאגו, רבותיי, זה פעילים פלאים. אבל מה למדנו מכאן יסוד? שאמר לרב, אם הרב עובדיה לא רוצה יותר, אין מה לדבר. אם הרב עובדיה, העובדיה יושב בית דין הגדול, עם הרב אליושיב דרך אגב. שני גדול עולם, הרב עובדיה, הרב אליושיב, הרב גלזר, איך הבית דין יותר גדול מזה?